תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. מובילנד. עושים כבוד. עושים כבוד. עושים כבוד. עושים כבוד. לקולנוע הישראלי. עם עומר אביטל. שלום לכם, אתם על שידורי קול אחר, 106 FM. אנחנו פותחים עונה של מובילנד, עושים כבוד לקולנוע הישראלי. יש כל כך הרבה סרטים ישראלים, גבעת חלפון, צ'רלי וחצי, חגיגה בסנוקר, אבא גנוב, אפס ביחסי אנוש, אבופור, לבנון, ולסים בשיר, מכתוב, מחילה ומה לא. אין ספור סרטים ישראלים נוצרו במדינת ישראל ב-71 שנות קיומה, והסגנונות כל כך כל כך שונים, אבל עדיין יש סגנון אחד שבולט מעל כולם, וזה כמובן הקומדיה הישראלית. היום בתוכנית אנחנו נצלול לעומקה של סוגה ונברר מה סיפורה של הקומדיה הישראלית. אנחנו נגלה פרטים חדשים על ההיסטוריה, נבדוק מה חושב השטח, נדבר עם במאי הסרט המוסד אלון גור אריה, וננסה להפיק סוף אלטרנטיבי לאחד מהסרטים הגדולים ביותר שלנו, שווה להישאר איתנו. מפיק התוכנית הוא שריה ארוש, אני עומר אביטל, מגיש התוכנית. בהמשך יהיה איתנו כתבנו חיים טוויטו. אנחנו כבר מתחילים. עושים כבוד. עושים כבוד. עושים כבוד. עושים כבוד. לקולנוע הישראלי. כן, אז כמו שכבר הבנתם, את התוכנית שלנו היום אנחנו נקדיש לקולנוע הישראלי, לקומדיה הישראלית. במדינה מלאת אירועים תקשורתיים כמו שלנו, עם ענייני ביטחון וכלכלה, וקליטת עלייה ומה לא עברנו כאן, ואנחנו עדיין עוברים, אנחנו בבחירות שלישיות, פעם שלישית רצוף למען השם, וזה לא עלילה של סרט חדש, זו המציאות שלנו. אז לתוך כל אלה נכנס בעצם הקולנוע הישראלי, ואנחנו, הקהל הישראלי ממש צמא לקצת אסקפיזם, קצת בריחה מהמציאות. הסרטים הישראלים, הקומדיות הישראליות מבדרות מאוד, אבל כולם מעבירות גם מסר חברתי, מעבירות מסרים לגבי המציאות שלנו כאן במדינת ישראל, מסרים שהפכו חדים וברורים בעזרת אהבת הקהל ובעזרת הצחוק, הם הפכו גם לעתים למציאות של ימינו. ושאנחנו מתעסקים בקומדיה הישראלית, אי אפשר שלא להרגיש ככה קצת רעבים, כי בתוך הסוגה הזו של הקומדיה יש בעצם ז'אנר, תת-ז'אנר, ייחודי לישראל, ממש אנחנו המדינה היחידה שזה קיים בה, ואני כמובן מדבר על סרטי הבורקס. עשרות סרטים שצולמו בעשורי הראשונים של המדינה הצעירה, והתעסקו, איך לא, באפליה בין מזרחים לאשכנזיים, במעמדות החברתיים, בישראל השנייה האמיתית של פעם, על פערי התרבויות ועל המחסור הכבד ששבר כאן בארץ. בעזרת ההומור של אנשי הבורקס, אין ישראלי שלא מכיר את המצוקות והמסורות של אנשי המזרח. אחרי כל המילים האלה שאמרנו, הגיע הזמן לראות מה חושב השטח, מה באמת הסרט הבורקס המוצלח ביותר, האהוב ביותר. תשארו איתנו, אנחנו יצאנו לבדוק. שלום לכם, אנחנו יצאנו פה לקמפוס לבדוק מה אתם חושבים על סרטי בורקס ומה הסרט האהוב ביותר. צ'רלי וחצי. למה? בגלל הסנוקר. חובבת של סנוקר? כמובן. וקציצות? גם. היה פה. את האמת שלא ראיתי סרטי בורקס. בכלל? בכלל, כלום. נולדת בישראל? בכל עולם. היחיד שראיתי זה גבעת חלפון, אז זה. מצאת את הים? אני אתמול? לא. אלכס חולה אהבה? מתחבר את הדמות של דודה לולה? לא. פרוק מצחיק רצח. הוא עושה את הסרט, ממש. ורד קופרובסקי! נראה לי חגיגה בסנוקר כי הוא כזה, זה הוא שאוכל שם כזה? ככה? משפחת צנעני. למה? אני קצת משוחדת, אני משפחת צנעני. אז חגיגה בסנוקר. למה? מצחיק. הביצים, זה לא חגיגה בסנוקר. צ'רלי וחצי. שלי, אסקימו לימון. למדת ממנו? לא למדתי ממנו כלום, אבל הוא בהחלט מצחיק. חגיגה בסנוקר, קל, מה זה? חם חנוקר. וואי, אמרת בורקס, תפסת אותי עם בורקס ביד. אני לא אוהבת סרטי בורקס, אבל אני מאוד אוהבת בורקס במינה. כן, מעניין מאוד. טוב, הדעות בקמפוס, כמו שראיתם, חלוקות לגבי סרטי הבורקס. יש אפילו כמה סטודנטים עם אפס ידע, לא תאמינו, אפס ידע בסרטי בורקס, אנחנו שלחנו אותם לבינג' דחוף. ואחרי שדיברנו על סרטי הבורקס, הגיע הזמן באמת לברר איך התפתחה הקומדיה הישראלית מאז, באיזה נושאים היא מתעסקת היום.
שלום לכתבנו לענייני פופקורן וכל החיים טוויטר, מה קורה? שלום עומר, מה שלומך? כיף שאתה איתנו, מה הולך? בסדר גמור, שבח לאל, כיף להיות פה. טוב, חיים, אז בהמשך אתה תביא לנו תוצאות של סקר מיוחד של התוכנית שבדק לעומק את העדפות של הבליין הישראלי, באמת איזה סרט הוא יותר מעדיף, איזה נושאים, איזה ז'אנרים, ולפני כן אנחנו חוזרים באמת לשינוי, כמו שאמרתי, שחל בקומדיה הישראלית במהלך השנים. כמו כל דבר משמעותי במדינה הזאת, יש השינוי המשמעותי בקומדיה הישראלית התרחש בסוף שנות ה-70. אתה יודע למה? בטח, מכבי ניצחה, צ'סקה אכלה אותה, ואנחנו על המפה, חבר! אז תראה, אני איתך, אני גם חושב שזה ככה, אבל המציאות היא שזה בעצם קרה בגלל המהפך הפוליטי שהיה פה במדינת ישראל, העלייה של בגין והליכוד לשלטון. זה בעצם מביא את אותם אנשים שבהם התעסק סרט, סרטי הבורקס התעסקו בהם, הביא אותם לקדמת הבמה לשלטון, וככה, אני לא אגיד שלא היה צורך יותר בסרטי בורקס ובייצוג של האנשים האלה בקולנוע ושל התרבות הזו בקולנוע, אבל זה היה יכול להיות קצת יותר מאוזן. ואז הקומדיה הישראלית נכנסה בעצם לאיזשהו סחרור, בנוסף היו לזה עוד המון המון סיבות. אנחנו שאלנו את מבקר הקולנוע של כאן 11, רון פוגל, בוא נשמע מה היה לו להגיד. לאחר שסרטי הבורקס היו להיטים, הזוהר של הסרטים האלה הוא עם, גם בעקבות שינוי התמיכה בקולנוע הישראלי, שעבר לתמיכה על סמך איכות ופחות על סך מחירת כרטיסים, גם הייתה הרגשה שהקונפליקט בין אשכנזים למזרחים די מיצה את עצמו. כן, אז באמת, כמו ששמענו, הכל בסוף מסתובב גם סביב כסף, וכמו ששמענו, משרד התרבות והממשלה החליטו בסוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80, להסיט הרבה תקציבים מהקטגוריה של כמות כרטיסים ופופולריות לקטגוריה של איכות. בסוגריים, נגיד שלא כל כך ברור מי בעצם מחליט וקובע מה זה באמת אותה איכות מדוברת, אבל זה המצב. בעקבות השינוי הזה באמת היה איזשהו מדבר בכל הנוגע לקומדיות בקולנוע הישראלי. אנחנו עכשיו נשמע את רון פוגל שמסביר באמת איך התאוששנו מזה. הקומדיה הישראלית נכנסה ללא מעט שנות מדבר שהצליחה לצאת מהם רק במאה ה-21 עם הרנסנס של הקולנוע הישראלי לאחר חקיקת חוק הקולנוע, ואז אנחנו מוצאים לאט לאט סרטים כמו סיפור גדול שהוא קומדיה, ובשנים האחרונות חשוב לציין ששוב הקומדיות הם בראש החץ של הרווחים של הקולנוע הישראלי, עם סרטים כמו מחילה שמכר 400 אלף כרטיסים בשנה האחרונה, סרטים כמו שושנה חלוץ מרכזי 250,000 צופים, ואחת ההצלחות הכי גדלות כאן אי פעם, אפס ביחסי אנוש, שמכר 600 אלף כרטיסים. כן, אז תודה לרון פוגל, וכמו ששמענו, המאה החדשה הביאה באמת לרנסנס, לפריחה מחודשת של הקולנוע והקומדיה הישראלית, אין ספור קומדיות חדשות שיצאו למסך בשנים האחרונות. חיים, איזה סרט תפס אותך בזמן האחרון? האמת שאני עדיין זוכר, יצא לפני, לדעתי, שנתיים, שלוש, יצא הלהקה האחרונה מלבנון. סרט אדיר. שמע, זה היה באותה תקופה בערך, אני משוחרר טרי, כמה עוד לא שלוש שנים, זה היה בערך שהייתי או בצבא או משוחרר, לא זוכר בדיוק. ואין מה לעשות, בתקופה הזאת שאתה גם בצבא, ואתה רואה משהו שמצחיק על הצבא, וזה הכי ישראלי שיש, נכון. זה תופס, אין מה לעשות, זה אז, כיף. אז באמת אנחנו בהמשך נשמע על עוד סוג של סרט צבא, שאנחנו נדבר עם אלון גור אריה, שבמאי המוסד, שזה סרט שמתעסק ככה בגוף הביטחוני אולי הכי חשוב שלנו במדינת ישראל, והוא ככה פירק אותו לגורמים, אבל לפני כן אתה מביא לנו סקר מיוחד עם תוצאות מפתיעות, בכל הנוגע להעדפות של הבליין הישראלי. נכון, נכון, שהלכנו סקר בנוגע לבליין הישראלי בסרטי הקולנוע, והשאלה הראשונה שבאמת עלתה לנו זה בכמה סרטים ישראלים אתה צופה בשנה, והאמת שאני לא מתפלא, אבל מעל 50% מהמשיבים רואים לפחות 2-3 סרטים ישראלים חדשים. שזה די הרבה. זה די הרבה, זה ממש הרבה. כאילו, אני מבקר בשנה משהו כמו נגיד 4-5 פעמים בקולנוע. אז כאילו חצי מזה זה לקולנוע ישראלי. שזה נתון מאוד יפה, כי אוהבים להשמיץ. הרבה פעמים אוהבים להגיד, הקולנוע הישראלי הוא לא איכותי, הוא לא טוב, אנחנו לא שווה, אבל זאת אומרת, הולכים לבתי הקולנוע לראות את הסרטים הישראלים, אבל בהמשך אנחנו נראה שזה לא כל כך חד משמעי. יש, באמת, בדקנו עוד שאלה מאוד מאוד מעניינת, היא איזה ז'אנר הוא האהוב ביותר? כאן אין הרבה הפתעות, כמובן שהקומדיה הישראלית לוקחת בגדול, עם כמעט 60%, בפער ניכר, לדוגמה, מהדרמות הצבאיות, דיברנו מקודם על צבא, מהדרמות הצבאיות, כמו בופור, כמו לבנון,
כמו ולסים בשיר, זה, הם קיבלו רק 15% לצורך העניין. זאת אומרת, יש פה משחק מעניין של המשיבים. מה דעתך על זה? לא יודע, האמת קהל חכם, כאילו, על הקטע הזה של ה... שהם הולכים ככה לקולנוע, וכל מה שאמרנו עד עכשיו, באמת עם הז'אנר הצבאי, שלפחות אני באמת באופן אישי באמת אוהב. האמת שאלה נוספת שבדנקנו, איפה הישראלים צורכים קולנוע ישראלי? כי היום ב-2020 יש לנו הרבה מגוון פלטפורמות, לא חייבים לצורך קולנוע דווקא, לצורך סרט דווקא בקולנוע. אפשר בטלוויזיה, אפשר בנטפליקס, באינטרנט. כן, וכמובן... ויש לי תחושה שהמצביעים הם מתחת לגיל 30. נכון, נכון, כי היום הפלטפורמות הרבה יותר מגוונות. כאילו, מעל הגיל 30 אני מאמין, בוא נגיד אפילו 50 כזה, זה נטו קולנוע או נטו, אתה יודע, מה שיצא בטעות בטלוויזיה, אבל כן. מתחת לזה זה אנחנו בוחרים מה אנחנו רוצים לראות. אז באמת, כמו שאנחנו רואים בתוצאות של הסקר, יש רוב גדול לשירותי הסטרימר, לנטפליקס, כמו שאמרנו, באמת נתון מעניין, אבל סך הכל מותאם ל-2020. ושאלה אחרונה, חיים, יש לנו טקו, מה הסרט הישראלי האהוב ביותר? נכון, יש לנו שם טקו. נכון, מזרח ומערב, צפון ודרום, עוד מלא קלישאות. כי הטקו שלנו הוא בין מכתוב, שיצא בשנת 2017, לבין איך לא, חגיגה בסנוקר, שיצא 40 שנה קודם לכם ב-1977. איזה קוזינה. כן, יאללה. טוב, אז משיבי הסקר קראו בול לנושא של התוכנית. חיים טוויטו, אני רוצה מאוד להודות לך. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך. תודה רבה. מאוד שמחתי להיות פה. ועוד רגע, יהיה איתנו כאן אלון גורריה, במאי ויוצר הסרט המוסד, שיצא לפני כמה חודשים לקולנוע. אבל לפני כן רצינו להמשיך ולתת לכם קצת פרטים מעניינים על הסרטים הישראלים. הכנו לכם מצעד קטן. הנה. מאות סרטים ישראלים יצאו לבתי הקולנוע מאז הקמת המדינה. מי הסרט הנצפה ביותר ואיזה סרט ישראלי היה מועמד לאוסקר? הנה חמשת המצטיינים. הסרט הישראלי שמכר הכי הרבה כרטיסים אי פעם הוא קומדיית הנאורים המפורסמת אסקימו לימון. הסרט שמגולל את סיפורם של מומו, יודה לאובנצי, המנסים להשיג בחורה לחיים, הפך לקלט, ולמרות שעברו כבר מעל 40 שנה ליציאת הסרט, הטקסטים שלו עדיין שגורים בפיהם של צעירים רבים. לסרט כמובן היו גרסאות המשך רבות שליוו את הגיבורים גם בעת גיוסם לצבא. אנחנו חוזרים אחורה לשנות ה-60, אי שם בתקופת הצנע, יצא על המסך הגדול הסרט סלח שבתי בבימויו של הקומיקאי אפרים קישון ובכיכובו של חיים טופול. הסרט מספר את סיפורו של סלח, עולה חדש ממרוקו, הגר במעברה ומנסה להשיג את הדבר הנחשף מכל, דירת שיקון. הסרט היה לשובר קופות ושבר סין נוסף כאשר הפך לסרט הישראלי הראשון שהיה מועמד לאוסקר ואף זכה בפרס גלובוס הזהב. אנחנו קופצים לעשור הראשון של המאה ה-21 עם הסרט שהתפוצץ על המסך עם מעל ל-300,000 צופים. בופור של יוסף סידר ורון לשם, המבוסס על רב המחר עם יש גן עדן, מתאר את סיפורם של פלוגת לוחמים במוצב הבופור בדרום לבנון בתקופה שקדמה ליציאת צהל מלבנון. הסרט צהלי מאוד, עצוב מאוד, ויציאתו סמוך למלחמת לבנון השנייה הפכה את העלילה למציאותית ביותר. אנחנו ממשיכים בז'אנר הצבאי עם אפס ביחסי אנוש, עוד להיט קופתי בבימויה של טליה לוי. הסרט שמתרחש בבסיס שיזפון שבערבה ומתאר לנו את הנעשה במשרד שלישות סטנדרטי לחלוטין, הפך לפולחן בקרב חיילים ולסרט חובה לפני הגעה לבקום. הוא זכה גם בשישה פרסי אופיר. כבוד! סוגר את המצעד שלנו הסרט אבא גנוב 1, 2 ו-3 שהביא לישראלים את מערכת היחסים המופלאה בין צ'יקו בן דוד לבין בנו, בן השמונה. הסרט הפך להצלחה קופתית אדירה ורבים רוצים להרים את הכפפה ולצלם סרט המשך לסיפור המרהיב וכך נזכה בסצנת ייחוד נוספת בין אבא לבן. טוב, אז מיד כמו שאמרנו, אנחנו נדבר עם אלון גורריה במאי הסרט המוסד, אבל לפני כן אנחנו רוצים להראות לכם, באמת עשינו איזושהי פינה מיוחדת, ייחודית לתוכנית שלנו מובילנד. אנחנו מאוד אוהבים סרטים ישראלים כמו שהבנו, ואנחנו לקחנו את הסרט אבא גנוב שלאחרונה חלפו 30 שנה באמת מהיציאה שלו לקולנוע, ורצינו לנסות איזשהו סוף אלטרנטיבי. אנחנו מיד נראה את זה, כי עכשיו יש לנו באמת את המרואיין שלנו על הקו. שלום לאלון גורריה, במאי הסרט המוסד. נכון מאוד, שלום, שלום לכם, מה קורה? כיף שאתה איתנו, תודה רבה. אתה אומר את זה לכולם. האמת שזו התוכנית הראשונה שאנחנו עושים, אז באמת כיף לפתוח איתך את הסמסטר. אני רציתי לשאול, אתה באמת יצרת את הסרט המוסד שיצא בשנה האחרונה לקולנוע. קודם כל, מאיפה הגיע הרעיון להקדיש קומדיה דווקא לשירותי הביון הישראלים? תראה, לכולם יש, אתה יודע, יש...
ג'יימס בונד לבריטים, ויש CIA לאמריקאים, וכולם עושים סרטים על עצמם, והגיע הזמן שגם לנו יהיה אחד. כן, ולא פחדת להתעסק באמת עם פרה קדושה, כמו שירותי הביטחון הישראלים, לא פחדת שיורמו גבות קצת? האמת, באמת במהלך ההפקה, אנשים התחילו להיעלם. ולא סתם, אני צוחק, לא, זה כל בסדר. אפילו, סך הכל, אם אתה לא צוחק על דברים שהם מעניינים ומרתקים ומסתוריים ומפחידים, ואתה צחוק לפעמים דרך קומדיה אפשר להעביר דברים שדרמה קשה לה. אז היה כיף להיות לעשות משהו גם קצת ראשוני, וגם, אתה יודע, לבוא עליו בגישה רק של קומדיה, ולא, כי סרטים למוסד נעשים כל הזמן, וסדרות, כן, אבל הם באמת הולכים יותר לכיוון היותר צבאי, רציני, ביטחוני, יותר בכיוון הזה. אתה חושב שהקהל הישראלי פתוח לקבל קומדיה, צחוקים, באמת על הצבא ועל שירותי ביטחון? שמע, זה אחד הסרטים הכי, אתה יודע, עברנו את הרבע מיליון צופים בקולנוע, אז ככה נראה שכן. 2019 נסגרה, זה די מדהים ומרעיש, ומה גם, אתה יודע, זה פרודיה, זה באמת אומר להפך, שהקהל הישראלי הרבה יותר רוצה לצחוק, ואולי זה פתח לעוד קומדיות מהז'אנר הזה. כן, אז באמת בקולנוע הרבה יותר קשה להצחיק מאשר להעביר רגש, או רגע דרמטי. איך החלטת מה נכון לסרט, מה מצחיק, מה מתאים ומה לא? קודם כל, אני עושה קומדיה המון זמן. אני ביימתי וכתבתי דברים לטלוויזיה וגם לקולנוע, וגם כשעושים דברים מצחיקים, אז אתה יודע, יש מבחן אחד, האם הקהל צחק. אתה יכול, אתה יודע, לפני שהסרט יוצא החוצה, גם מקרינים אותו לקהל מבחן ומסתכלים. רואים מתי הם מרותקים, מתי הם מתרגשים, מתי הם צוחקים, ומתי הם משחקים בטלפון. ואז חותכים ועורכים ומהדקים עד שיוצא משהו שאתה אומר, או, עכשיו זה מוכן ללכת. כן, ובאמת בסרט החלטת לשלב בין כמה סגנונות, גם אקשן, גם קצת מדע בדיוני בתוך הקומדיה, באמת כל מיני סגנונות, סלפסטיק ודברים. אני אגלה לך סוד, אם הייתי אומר להם שאני עושה סרט אקשן, לא נותנים לי. לא, אי אפשר לעשות בארץ. אם הייתי אומר להם, אני עושה סיינס פיקשן עכשיו, מדע בדיוני, היי אומרים, מה חייך ולא רציני. ברגע שאני אומר זאת פרודיה, אתם לא שמו לב שעל הדרך הרמנו מסוק, תלינו אנשים, פוצצנו ג'יפ, הפלנו את גשר המיתרים. גשר המיתרים, זה נורא מצחיק, גשר המיתרים, כשהקראנו, אתם יודעים, מי שלא צפה בסרט עדיין, אפרופו, נמצא עכשיו ב-VOD, תיכנסו עכשיו, יש לנו גרסת הרגיל וגרסת הבמאי, נו, לחצתם כבר, קדימה, לכו. אז, הרי בהוליווד אוהבים לפוצץ דברים, פוצצים את הבית הלבן, אגב, בגלל האייפון פוצצים כל סרט, כאילו, לא חייבים לחכות איזה ספיידרמן שיבוא. אז אנחנו גם רוצים לפוצץ משהו, והסרט הזה צולם, חלקו הגדול בירושלים, הוא גם נתמך על המיזם בירושלים, יש קרן ירושלמית שתומכת, וגם קרן רבינוביץ', וגם סרטי יונייטד קינג, זאת אומרת, יש פה המון המון גופים שחברו יחד כדי לעשות קומדיה, זאת אומרת, זה נהיה סרט נורא ממלכתי, למרות השטויות שבתוכו, והחלטנו להפיל את גשר המיתרים, אז מידלנו אותו במחשב, הוא נכון בצורה גרפית, כמובן, לא באמת לכל המאזינים המודאגים. תשמע, כשהגרנו את זה בירושלים, פעם ראשונה, הייתה הקרנה בכל בירושלים, הקהל קם על הרגליים ומחק כפיים. לא יודע, אולי עשינו שירות לציבור. בהחלט, אני מסכים איתך. תראה, בתוכנית היום אנחנו דיברנו על התהליך שעברה הקומדיה הישראלית, באמת בין שנות הבורקס, סרטי הבורקס רנסנס, שהפריחה של הקומדיה הישראלית היום. מה נראה לך, מה התהליך הזה עשה? רגע, תספר לי את התקציר של התיאוריה שלך, מה קרה לנו? לא, בעצם עברנו מסרטי הבורקס בשנות ה-70 למצב של סרטים קצת אחרים, הקומדיה הישראלית קצת השתנתה, אתה לא חושב? היא מאוד השתנתה, הרבה פעמים זה תלוי גם מאיפה מגיעים התקציבים. כי כשפעם היה משרד, האגדה מספרת שבימי צ'רלי וחצי וסנוקר וגבעת חלפון, וזה היה סרטים מאוד מסחריים, רצו למלא את אולמות הקולנוע. בשנות ה-80 הייתה גישה, בשנות ה-90 הייתה יותר גישה של בוא נעשה סרטים יותר אומנותיים לאירופה, ובאמת קהל פחות הגיע, מה זה פחות, לא היה מה לראות כמעט.
עכשיו יש איזושהי פריחה חדשה, כי גם עושים סרטים שמצליחים לפסטיבלים ואפילו מגיעים לאוסקר מאוד יפה. והם גם מוכרים כרטיסים, כמו שאמרת לנו. וגם יש סרטים שממלאים את האולמות, וזה די מדהים שקורה הדבר הזה. מה גם שאין מספיק דוברי עברית בעולם כדי לממן את התעשייה הזאת. זה הכי, הדבר הכי מופלא שקורה כאן, שיש כל הזמן אנשים שיוצרים וכותבים, וזה לא רק, אתה רואה גם פריחה של ז'אנרים, כאילו אם לפני כמה שנים, פעם עשיתי איזה סקיצה. הסרט המוצד הזה, שעכשיו מוקרן, בעצם היה, כשסיימתי ללמוד קולנוע, עשיתי סקיצה, שקראו לה מוסד הסגור, שזה מין סרט מאוד מאוד על תקציב, אבל מאוד מושקע, כדי להראות שאפשר לעשות את הדבר הזה בישראל. וכשהגיע לפסטיבלים בחול, אז אנשים חשבו שזה סרט על בן אדם שמרבית לאויבינו, שזה, לא הבינו, כי הם רגילים לקבל סרטי מלחמה. זאת אומרת, הקומדיה הישראלית היא מאוד מצומצמת באמת לישראלים, אבל הנה היא מצליחה, אלון גור אריה, תודה רבה שדיברת איתנו ועל הזמן שהקדשת. יאללה, בכיף, ותראו את הסרט וגם תיכנסו לאתר מוסד TOIL, אל תתבלבלו בין המוסד שלנו למוסד שלהם. ממליצים לכולם, תודה רבה אלון, תודה. ביי להתראות. ובאמת לסיום, כמו שהבטחנו לכם, אנחנו עכשיו נראה לכם את הסוף אלטרנטיבי שהכנו לאבא גנוב. בבקשה. סוף אלטרנטיבי לאבא גנוב. איך זה היה נראה אם בן היה בת? בת! אבא! בת! אבא! עד שתבואי! איך זה היה נראה בספרדית? איך זה היה נראה בשנת 2020? כן! אבא! בן שלי! אתה מסתורי? בוודאי! יאללה בסדר! נוסיף לי באינסטגרם, חפש אותי! יאללה בסדר! כן, עובד כל פעם מחדש, אבא גנוב, לדעתי הקומדיה הטובה ביותר פה שנוצרה בישראל. וזהו, עם צ'יקו בן דוד אנחנו מסיימים את התוכנית שלנו היום. דיברנו באמת על הקומדיה הישראלית בכל הימים של המימי, סרטי הבורקס והסיבות שהם הצליחו והסיבות שגם הובילו לשינוי בקומדיה הישראלית. לפריחה של הקומדיה הישראלית בימים אלה, עם המון המון סרטים חדשים שיוצאים. דיברנו עם במאי הסרט המוסד, שמענו קולות מהשטח כמובן. אנחנו כאן במובילנד מקווים שהיוצרים הישראלים ימשיכו לצלם הומור כחול לבן, ולא יפחדו לשחוט כמה פרות קדושות. תודה רבה לסריה ארוש, מפיק התוכנית, לחיים טוויטו, כתבנו, אני עומר אביטל, מגיש התוכנית, ואנחנו נסיים בשיר הנושא של הסרט שאני אישית מאוד מאוד אוהב, הלהקה האחרונה מלבנון. הנה הגרסה שלהם לכלניות, להתראות.